הציבורי שיעמוד מול. אוקיי, כשנבחרת הבטחת שתוך שנתיים לא יהיו מורי קבלן. אני זוכרת את ההצהרה הזאת. מאז נכון. המספר שלהם רק מזנק, הוא רק הולך ועולה. אז בוא נעשה סדר. קודם כל בוא נשאל פעם, גם פה צריך להיזהר מפופוליזם. מי הוא מורה קבלן? גם כשאתה מכניס בקייטנות הקיץ סטודנטים כעובדי קבלן, זה עובד קבלן. אבל אתה מגדיל את סליחה, רגע, השר פירון, למה זה פופוליזם? אתה מגדיל את מספר עובדי הקבלן במערכת הציבורית? אז מה את רוצה, שמי שבא לעבוד 3 שבועות אני אקח אותו כמורה קבוע? לא, שתציע למורים תנאים אטרקטיביים ללמד שם. אז אני מסביר אז קודם כל האמת היא שרוב האנשים שהיו בקיץ היו מורים מתוך המערכת עם תנאים אטרקטיביים והם בחרו בכך. צריך לומר שבבתי הספר של החופש הגדול, שהיו מפעל מוצלח מאין כמוהו, הגיעו אליו בעיקר מורים ללמד, וזה מה שקרה בסופו של דבר. אבל מה זה משנה אם אפשר לחזור... אתה יודע כמה מורי קבלן יש במערכת החינוך? אני אגיד לך תשובה. אני יודע כמה מורי קבלן יש, אחרי שנגדיר מה הם מורי קבלן. אני אגיד לך מהו מורה קבלן בשבילי. מורה קבלן בשבילי הוא מורה שעושה עבודת כתף אל כתף, שהוא עושה עבודה שבדיוק את אותה עבודה עושה מורה אחר. מישהו מפצל את הכיתות כדי להקטין אותם, והוא אומר עוד אחד ייכנס ללמד מתמטיקה או אנגלית. ישנם חוגים בתוך מערכת החינוך, שהם לא חלק מהותי מתוך מערכת החינוך, שאם יכריחו את כל המערכת לעבור להעסקה, מה שנקרא ישירה, החוגים האלה לא יתקיימו, ומי שיפגע מזה יהיה החלשים, כי לחזקים בסופו של דבר יהיו חוגים במתנסים באופן כזה או אחר. טוב, אתה יודע שהחוגים האלה זה חלק ממהלך הפרטה, כי המדינה הסירה אחריות. צריך לדעת פעם אחת ולתמיד על מה מדברים. עכשיו, בכל מקום שיש מורה קבלן... לא, שיש קרן קרב, ושיש רש"י... זה נקרא מדריך ולא מורה. בוא נעשה סדר. אבל האנשים האלה הם מורים לכל דבר ועניין. אז אני קודם כל הוצאתי הוראה אני רואה אותם עובדים בבתי הספר, והם מורים לכל דבר ועניין. אז אני אומר שאנחנו הוצאנו השנה הוראה, אני רק אספר סיפור, הוצאנו השנה הוראה, שלא היו מורים יותר מתוך המערכת בתוך תוכנית קרב, אלא רק מדריכים מן החוץ, מדריכים בהגדרה של מדריכים. אבל רק שינית את ההגדרה, העבודה היא אותה עבודה. לא, תקשיבי מה קרה, זה חשוב שתביני מה קרה, שתביני מה תוכניות ומה קמפיינים חיצוניים עושים לאנשים בסוף, כי אנשים בסוף חיים את החיים. כשאני הוצאתי הוראה, לא יהיה יותר מורים, אלא רק מדריכים שנמצאים 3, 4, 5 שעות. אתה מתייחס לאנשים האלה כמו ציוד משרדי, מדובר במשהו כמו 20,000 איש, קרן קרב, הילה, כל אלה, זה 20,000 איש. אתה אומר זה מדריך וזה לא מעניין אותי שהם לא מורים? אני רוצה להגיד משהו בשביל הטרמינולוגיה בינינו. אני אף פעם לא דיברתי על ולא ביקרתי את, אלא עשיתי את הדברים. אני לא מתייחס לאנשים כמו חפצים. אז לעולם לא תגידי לאדם שכל חייו חינוך, שהוא יתייחס לאנשים כמו חפצים. הילדים הם הילדים שלי, המורים הם המורים שלי. אני אף פעם לא דיברתי ואף פעם לא ביקרתי, אני בעיקר עשיתי. אז בואי נעשה סדר, אנשים הם לא חפצים. אבל כאשר אתה אומר שבן אדם בגלל שהוא מדריך אתה לא תגדיר אותו כמורה והוא יהיה ממשיך להיות מועסק כעובד קבלן, אז הוא חלק מהמכרז. עובד קבלן הוא חלק מהמכרז. אז אני מסביר עוד פעם, מערכת ציבורית יש לה חלק מהדברים שהם חלק מהתוכניות שלה, ויש דברים של תוכניות תוספתיות. אפשר להחליט שלא עושים תוכניות תוספתיות, זה בסדר גמור. מדינת ישראל לא יודעת היום לקחת מדריך שמגיע ל3 או 4 או 5 שעות ולהגיד לו, אתה תהיה עובד קבוע, משום שהמשמעות היא שאי אפשר יהיה להפעיל את זה כלכלית. אז אפשר להחליט שלא עושים את זה. אבל תסכים איתי שזה בעייתי ושהוא ממשיך להיות מועסק, תסכים איתי שזה בעייתי והוא ממשיך להיות מועסק כעובד קבלן. העסקה הפוגענית ביחס לאותו מדריך, שיכול להיות גם בן אדם בן 45-50 שכבר עושה 15 שנה את אותה עבודה, הוא עדיין עובד קבלן? אז קודם כל אני אומר שבמקום שיש אדם שעושה היקף שעות גדול של תוכניות בתוך בתי הספר, 15 שעות כעבודת קבלן, זה דבר רע מאוד, וצריך לטפל בזה, וזה לא חוקי. אבל אני התחלתי לומר לך שמי שפנה אליי בזעם היו המורים שרצו לעשות השלמת הכנסה של עוד 4-5 שעות כדי לשלם את המשכנתה, כדי להגדיל את השכר שלהם, כי הייתה להם אפשרות להשתלב במערך החוגים ולעשות משהו נוסף לביתם. ואני אמרתי, אני נורא מצטער, זה מורה קבלן, אתם לא יכולים, או שתהיו מורים או שלא. בעצם צריך לדעת שבתוך השיח הזה, שהוא שיח הרבה יותר רחב, הוא שיח מאוד משמעותי. אתה יודעת, אני גם כאן מסתכל לפעמים על עובדי תקשורת, ריטיינרים משהו נורא מקובל, אף אחד לא אומר שאם מישהו הוא ריטיינר ומקבל שכר כזה או אחר הוא עובד קבלן. זה הכל שאלה של תרבות, זה הכל שאלה של... זו הגדרה מאוד מאוד בעייתית, מכיוון שאתה נכנס פה באמת לעולם הפרילנסרים, שתנאי העסקה שלהם הם בעייתיים ביותר ופוגעניים ביותר ונצלנים ביותר, ושוטף פלוס 60 ו-90 ו-120. אף מורה לא רוצה להיות מועסק בתנאים כאלה. אז אני חושב שבאמת, עכשיו את עוברת לסוגיה אחרת, הסוגיה היא גודל השכר, והסוגיה היא סוגיית האיכות של התנאים וכולי. זה משהו שצריך לטפל בו. זאת באמת סוגיה שצריך להספיק לטפל בה, אבל אני אומר, לא הספקתי. חברים, לא הספקתי. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך שאלה בנוגע לנושא שטיפלנו